השבק וגומי הביטחון צריכים להיות ערים לשיח האלים הזה ולהתנהלות האלימה הזאת והבריונית הזאת. פשוט שמענו אותו מאיץ, שמענו את הצעקות של האנשים, ברגע שהוא התחיל לפגוע באנשים, פגע בכמה אנשים, ואז פנה, פגע בעוד כמה אנשים, וברח. ראיתי שהוא נוסע בכיוון שלי, אז זזתי הצידה קצת, בשביל שהוא לא יפגע בי, הוא זז הצידה אחריי ונכנס בי מאחורה, ובעצם העיף אותי באוויר, נפלתי על הגב ועל הראש. זה היה ברור לי שזה נהג שמנסה לי לדרוס מפגינים. אני ממש רואה אנשים כאילו רצים לכל עבר, ואנשים נופלים, ואישה או מישהו, אני לא יודע מה שממש כזה אף באוויר, וישר רצתי בחזרה לשם, כי לפני רגע נפרדתי מאשתי שהייתה שם, אז מהר מאוד מצאתי אותה, וראיתי שהיא פשוט הייתה מפוחדת לחלוטין, נסעה על איזשהו התקף חרדה קטן, אחרי לבכות, התיישבתי לידה על הרצפה וחיבקתי אותה וניסיתי להרגיע אותה. ניגשנו לפצועות בשטח הקרובה אלינו, אישה שבעצם הותחה על הכביש מהפגיעה של הרכב, הייתה בחרדה. ומאוד רעדה ובכתה. במקום באו כל מיני אנשים, חלקם פרמדיקים, חלקם פשוט אנשים טובים שבאו לראות שאני בסדר, הביאו לי מים, פינו אותי לאיכילוב. לא הכתובת על הקיר, הכתובת כבר על הגדר. Okay. נמצאים שם אנשים עם לפידים כדי לרצוח משפחות. ולהרוג. מה שקורה, בהפגנות, האלימות, הבריוניות האלה לא יכול להמשיך. טוב. האווירה היא שדמנו אותר. התחושה היא שאפשר לעשות לנו כל דבר. ואף אחד לא יקרה עם זה כלום.